שלום לכולם, ריקוד מעגל בסוף היום. מתחילים על קבלה מעגל ברגל ימין. חילוף סיכול, אחת לפנים, אחת לאחור, כתף שמאל למרכז המעגל. דרוך שייף בשמאל, פנימה, הצידה מאחור. דרוך שייף בשמאל, הצידה מאחור, משקל ושלושת רבעי סיבוב, פנימה למרכז. מסיימים גב למרכז המעגל, ממשיכים פנימה. צעד בימין, נגיעה בשמאל. צעד בשמאל, נגיעה בימין. ציר על רגל שמאל, כפיפה לאחור ולפנים. כפיפה לפנים ושני צעדים לאחור, כפיפה לאחור וסיבוב שני צעדים. והכל, חלק ראשון, חוזר פעמיים. כתף שמאל למרכז המעגל, דרוך שייף, משקל, גב למרכז המעגל, נכנסים פנימה, ציר, כפיפה לפנים ושני צעדים לאחור וסיבוב שני צעדים. מיד חלק שני, חילוף סיכול 3-4 פנים למרכז, דרוך שייף בשמאל, ושהייה על רגל שמאל הצידה. ריבוע 2-3-4, סיכול ברגל ימין וסיבוב שני צעדים, פנים למרכז. בלנס ימינה, סיכול שמאל מאחור, שמאלה, מאחור ולפנים, ושני סיבובים על קו המעגל. וזה חוזר פעם נוספת. חילוף סיכול 3-4, דרוך שייף, מניחים את שמאל, ריבוע 2-3-4, סיכול סיבוב, בלנס ימינה, פנים למרכז, ושמאלה, לאחור ולפנים, ושני סיבובים. בסיום הריקוד מתחילים את החלק הראשון, חילוף סיכול, דרוך שייף, ודרוך שייף, משקל, וסיבוב פנימה, וכאן מסתיים הריקוד. על זמן ועל מקום, על מלחמה ושלום. בסוף היום הזה אהיה גם אני יודע למצוא לי את הדרך ולרוץ בעקבותיה. בסוף היום אוחזים בפיסת אמונה, בין שהיא גדולה ובין שהיא צנומה וקטנה. בסוף היום הזה אהיה גם אני שומע את המלאכים שרים שיר ישן, שיר נוגע. בסוף היום כולם מגיעים בדיוק לאותו מקום. בסוף